המון עובדים במגדל, מרוויחים, הרוויחו 5, 6, 7, 8 אלף שקל. זה הסדר גודל של, של, של השכר במגדל, ולאורך שנים לא העלו להם את השכר, וחברה שמייצרת קרנות השתלמות, אז עד לפני כמה שנים היו אוכלוסיות במגדל שלא קיבלו קרן השתלמות, ואחר כך הם קיבלו אבל רק 2.5%, ובמקום שנהיה אור לזה, אז בחלק מהדברים, למה? כי שוב, ההנהלה הבחירה מקבלת משכורות של עשרות אלפי שקלים, והעובדים עצמם, לא, כשאני הייתי פונה לאנשים אחרים, הייתי שואל אותם, תגידו, מה אתם חושבים על, על נושא של התאגדות? שמעתם? יש איזשהו רחש וזה? ורק אחרי שהייתי קולט שעומד מולי בן אדם שהוא לא משטאפ של ההנהלה, נקרא לזה ככה, ומישהו שהוא ברעיון הזה, הייתי עובר שלב ומנסה לגייס אותו לעניין. אחרי קרוב לשנה בעצם יצאנו, זה היה ביום האחרון של אוקטובר 2013. ביום הראשון עשינו אפנינג של החתמות. ההחתמות הן בעיקר בכתב, לקחת טופס ולחתום, והיום אפשר, גם אז היה אפשר לעשות חתימה דיגיטלית דרך הפלאפון, להיכנס לאתר, למלא תעודת זהות, כמה פרטים, ולאשר דיגיטלית. אנחנו חשבנו, לפני שיצאנו, שרוב המסה תהיה בצורה הזאת. למה? כי אנשים מפחדים. אנשים לא רוצים שירו אותם עם טופס, לחתום, כל הדברים האלה, והיכנסו היום הכל באפליקציות וזה. ובהסתדרות אמרו לנו שהרוב יהיה עם דפים, וככה באמת היה. אם לא הולכים עם דפים, אם לא עכשיו בוא תחתום לי ולא תיקח את הקישור ואת בבית ואתה לא, כל הדברים האלה. ביום אחד הגענו ל-1111 חתימות מתוך 2700. אמרנו נעשה עוד יום, ואז אחרי יומיים שלושה הגשנו 1400 ומשהו. זה מעל חצי. בסוף ינואר שלום אליהו הרים דגל לבן ואמר אני מכיר בעובדים, ברצון שלהם, אם זה מה שהם רוצים, זה מה שיהיה. ומאז אנחנו יושבים במסע ומתן. מה זה מסע ומתן? מסע ומתן זה שאנחנו יושבים עם צוות של ההנהלה ודנים בעיקר בשני נושאים ראשיים. אחד זה הנושא של הביטחון התעסוקתי, הנושא הארגוני. זה איך מפטרים עובדים, מבחינת עובד שהוא מבחינת בעיות משמעת, מבחינת חוסר התאמה לתפקיד, מבחינת אם רוצים, אם הגיעו למסקנה שיש מחלקה שצריך לצמצם כי היום עושים את זה אחרת. איך מאיישים משרות, איך מקדמים עובדים, במקום ללכת החוצה קודם מהעובדים שבתוך הארגון. נושא של עובדי קבלן, מיקור חוץ. זה הדברים שעוסקים בביטחון תעסוקתי שלטעמי הם הכי חשובים. מבחינת העובדים, אם תשאלו אותם, הדברים שהכי חשובים להם זה הנושא של הכסף, מה שאפשר למדוד בכסף. החל מהעלאות שכר, דרך רווחה, קרנות השתלמות, חיסכון פנסיוני, כל הדברים האלה לעלות ולשדרג בצורה משמעותית. זה הדברים שאנחנו עושים עכשיו. במגדל לא היה שכר מינימום, אין שכר מינימום. העובדים מתחילים מ-5 ומעלה. מי ששמע בעצם מה שהיה עם שלמה אליהו, שהוא בא לפני חודש, והוא עשה איזשהו מהלך לטובת אבי. הוא היה המעסיק הראשון שאמר, אני אצלי מעלה את זה לדרישה שלכם ל-5,300. אני אומר שזה קודם כל לכבודו, וזה בסדר גמור. אני הצטערתי שזה לא נעשה בשיתופי, כי שבועיים לפני זה אנחנו הרגשנו את הדרישות הכלכליות שלנו, ואנחנו דרשנו שכר מינימום 5,500 שקל במגדל, ובמקום לבוא ולגייס אותנו ביחד ולבוא לקראתנו, הוא עשה את זה כאילו כעמדה חד צדדית. ולכן מי ששמע בתקשורת, וזה אני יצאתי
בעצם אמרתי שבעצם במגדל לא היה שכר מינימום, וההגדלה היא של כמה מאות שקלים, אבל גם זה לטובת העובדים שיקבלו את זה, אני לגמרי לא מזלזל בזה, וזה בסדר גמור. אני נוהג להגיד לעובדים שאני למסע ומתן לא יושב עם עת, עם עת ונייר. אני יושב למסע ומתן עם הגב של העובדים. לא יהיה לי את הגב של העובדים, אני לא אשיג. למה? פשוט מאוד. אני יושב, ובעצם זה מסע ומתן, אבל ההנהלה נותנת. אני לוקח. עכשיו, אם אני דורש דברים והנהלה לא רוצה לתת, האפשרות שלי זה לבוא לעובדים, להגיד להם, תשמעו, אני רוצה דברים צודקים והנהלה לא רוצה לתת. מה עושים? אני צריך אתכם, אתם צריכים להוכיח להנהלה בעצם שאי אפשר בלי עובדים, שהחברה היא העובדים. החברה לא תתנהל בלי העובדים שלה. הם כנראה שכחו את זה עוד פעם ונצטרך להזכיר לה. ואז העובדים צריכים לדעת שהם כל הזמן נמצאים בתוך העניין הזה, שהם יודעים מה קורה ולא שאני בא אליהם רק בסוף וצריך אותם. זה הסיפור של איך מרימים התאגדות ראשונה ובהצלחה.